היום יום שני, כ"ו בשבט תשע"ד, ואנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק והקבוע בספר הקדוש, אורות. מת הרב קוק, זכותו יגיד עלינו אמן, עמוד כ"ו. כ"ה? פסקת, מה, עלו למדנו את זה? לא, בסדר. אז עמוד כ"ה, פסקת ת. יש פה, כפי שאמרנו, חלק מהפסקאות מתייחסות לניתוח הנצרות. אבל הנצרות לא מצד הטענות הנקודתיות, פסוק זה או אחר או דברים כאלה, אלא מדובר פה בניתוח המהות של הנצרות. המינות. מתוך שיצאה מן המחנה, מהמחנה אל החוץ, הרי נפרדת, מחרפת ומגדפת. כלומר, יש לפעמים עמדות שבאות מתוך תסביך נטישה או תסביך מרידה. כן? מי שההיפרדות שלו מן המקור הייתה טראומטית, הטראומה הזאת גורמת לחוסר איזון בתגובות. אז אמינות מתוך שיצאה מהמחנה. זאת אומרת, היא באה מהיהדות הנצרות. וההיפרדות שלה מן היהדות הייתה היפרדות טראומטית. לכן, היא לא מאוזנת בשיח הפנימי שלה, והיא מוכרחת לגדף. בואו נראה. אמינות מתוך שיצאה מהמחנה אל החוץ הרי נפרדת, מחרפת ומגדפת, אומרת מי לי בשמיים. זה דבר תמוע מה שאומר הרב קוק. אתה אומר שהנצרות אומרת מילי בשמיים? אדרבה, היא מאמינה באלוהים. לא פחות מהיהדות לכאורה. אז למה אתה אומר שהיא מחרפת ומגדפת ואומרת מילי בשמיים? מי שואל את זה על הרב קוק? הרב קוק בעצמו. הנה, אף על פי שבפיה תדבר רמות, ודבריה חלקו מחמאות. רפיון ביטחונם של ישראל שמתאמצת אמינות להרחיב אחרי כל ההבטחות ושבועות עליון ובחירה אלוהית נצחית בהם להיות סגולה מכל העמים, הרי הוא סעיף מסורי הגפן נוכריה של הפרדת רשות הגבוה, אותה הרשעה חושבת להפר ברית בשר וברית הארץ גם יחד, המדמה בחולשתה הפנימית כי הגוף וכוחותה והעולם החומרי והופעותה בחירת האדם ורצונו בכל הרחב, אינם דברים מופרדים שיכולים לסכל את הצוות השם העליונה, ותוכל לפי זה ברית עולמים להיות מפרת על ידי סיבות צדדיות כחטאות ישראל התגברות הרשעה החומרית בעולם. הנה, אז הרב תירץ. מובן? הלאה. ולא ידעו, ולא יבינו. כן? כיוון שהבנו את המשפט הראשון, אפשר להמשיך הלאה. ולא ידעו ולא יבינו. בחשיכה התהלכו, כי אלוהי עולם השם עושה שלום ובורא רע והכל עבדיו. כן? זה בניגוד לתפיסה שמציגים. ולא כאלה חלק יעקב, כי יוצר הכל הוא, וישראל שבית נחלתו השם צבאות שמו. והעולם הגשמי, עם כל עומק הרשעה המקננת בבשר, הכל קשור בתנאים שחק הגבהם צור עולמים בעולם, או שהיא רשות היחיד של יחידו של עולם, אלא מלבדו, אפילו מעשה כשפים שמחרישים פעמל של מעלה. מובן. ונשמעתי... איפה לא מובן? המשפט האחרון? למה אחרי שקראתי את המשפט הראשון ואמרתי שלוש פעמים, האם מובן, זה מובן וכו', נתתם לי להמשיך? מגיע לכם. אני לא מבין. אם אני שאלתי אם מובן או לא, ומישהו לא מבין, מה הוא צריך לעשות? נכון. עכשיו אתה טוען שכל האחרים מבינו, אז תשאל אותם. נכון? אלא מה? הם מפחדים לענות לך. זאת אומרת שאני בכל זאת הבחנתי שאנשים לא מבינים, ובכל זאת נותנים לי להמשיך לקרוא. תודה. טוב, אני חושב שצריך לקרוא עוד פעם. אני קורא מההתחלה. המינות, מתוך שיצאה מהמחנה אל החוץ, הרי היא נפרדת. מחרפת ומגדפת, אומרת מילי בשמיים. עכשיו, לכאורה, מי שאומר מילי בשמיים זה הכופרים, האתאיסטים. הנצרות, לכאורה, איננה אתאיסטית.
אז למה הוא אומר שהנצרות מחרפת ומגדפת ואומרת מילי בשמיים? עד כאן השאלה ברורה? מה? ברור, ברור, אבל הוא משתמש במיל... כן. אבל הוא מתכוון פה בכיוון הפוך. כן, בסדר. הוא מכיר את הפסוק המתאיני. כן, כן, ברור. כן. ויתך לא חפצתי בארץ. כן, ברור, שם. אף על פי שבפיה תדבר רמות ודבריה חלקו מחמאות. כן. היא לכאורה, הנצרות מפתחת רגש של אמונה, של עומק, של הכרה דתית. יש הרבה דברים בנצרות, נכון? מרגשים מאוד. ולכן, הטענה שהם אתאיסטים היא טענה מוזרה, לא? אומר הרב קוק, לא. כי עצם זה שהם אומרים שיש ביכולת החטאים של עם ישראל להפר את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם ישראל, זה כבר אומר שיש עוצמה לנברא יותר מהבורא. ברור? אז זה בעצם כפירה. זה באופן פנימי מרידה. בסדר? כי הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם ישראל. ואתה אומר שיש יכולת בישראל להפר את הברית. כן. כי למעשה זה כל האמונה הנוצרית. אנחנו עם נבחר ולא הם. זה למעשה כל ההתוויה הזאת. של... כן, אבל מה הבסיס התיאורטי שמאפשר אמונה כזאת של הנוצרים? כן, אבל השאלה, מה הבסיס התיאורטי שמאפשר את האמונה הנוצרית? הבסיס התיאורטי שמאפשר את האמונה הנוצרית, זאת ההנחה שמעשיהם של בני אדם מספיק חזקים כדי למנוע מאלוהים את תוכניותיו. כי הרי אלוהים קראת ברית עם ישראל, ברית נצח. ואתה בא ואומר, לא, היהודים חטאו, ולכן הברית הזאת כבר לא קיימת. מובן? זאת אומרת, אז הם אומרים, נכון, הברית הייתה על תנאי, אבל מצד האמת, הברית הזאת לא הייתה על תנאי. ולכן אם אתה אומר שמעשיהם של ישראל יכולים להתגבר על הכוונה האלוהית, זה בעצם אתה מחלק את העולם מן האלוהות. אבל... תן, דבר. אבל ביהודים יש שם אפילו הנביאים אומרים, כל הנביאים אמרו שאם אנחנו נתנהג לא כראוי, הקדוש ברוך הוא יכסח לנו את הצורה. אבל לעולם לא יפר את בריתו איתנו. ואף גם זאת, בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא געלתים לחלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהם. זה נכון, אבל זה גם הנוצרים אומרים את זה. לא. אבל הם צריכים להכיר בעובדות החדשות כביכול. לא, הנוצרים לא אומרים את זה. הנוצרים אומרים שמכיוון שישראל הפרו את הברית, השם עזב את ישראל ובנה לו ישראל חדש. הם צריכים חזרת ישראל כדי לבנות את התיאוריה שלהם. הם צריכים ישראל בהתנתו. לא, הם לא צריכים, לא. הנצרות אומרת שמאחר ועם ישראל הפר את הברית עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עזב אותם ובנה לו ישראל חדש. עכשיו, זה שמדינת ישראל קמה, זה מהווה קושיה, ואז יש ניסיונות של תירוצים תיאולוגיים מהסוג שאתה מתאר. אבל זה כתירוץ לקושיה. כן? אבל באופן בסיסי... לא, הם אף פעם לא צריכים את זה. זאת המצאה חדשה, בעקבות הקמתה של מדינת ישראל, והתחושה הברורה שהברית עם ישראל לא הופרה, אז נבנתה תיאולוגיה חדשה בחלק מהחוגים הנוצריים, לטעון שהברית הראשונה מעולם לא הופרה. בסדר? מה? אז אומרים הברית השנייה, כן? הברית החדשה זה בעצם הברית השנייה, אבל הברית הראשונה לא הופרה או כל מיני דברים כאלה. כן? יש תיאולוגיות מאוד מסובכות ומוזרות שנבנו בשנים האחרונות, כדי להתמודד עם העובדה ההיסטורית של הקמת המדינה. בסדר? כן. מה זאת אומרת?
יש אנשים שמאמינים בכל הדברים האלה, מה הבעיה? טוב, אז עכשיו, אחרי כל ההסברים ההיקפים האלה, אפשר שוב לקרוא את המילים בפנים, ואנחנו נבין. אף על פי רפיון ביטחונם של ישראל שמתאמצת אמינות להרחיב. כן, הרי הנצרות עובדת הרבה מאוד על הוכחת הוכחת זה שישראל נעזבו, כן? אחרי כל ההבטחות ושבועות עליון ובחירה אלוהית נצחית בהם להיות סגולה מכל העמים. אז כל המאמץ הנוצרי הזה הרי הוא סעיף מסורי הגפן נוכריה של הפרדת רשות הגבוה. אותה הרשעה החושבת להפר ברית בשר וברית הארץ גם יחד. כלומר, הם אומרים שלא צריך לעשות ברית מילה ולא צריך את ארץ ישראל. בעצם מה זה נצרות? נצרות זה תנ"ך בלי היהודים. נכון? ממילא בלי ארץ ישראל. כלומר, יהדות בלי ארץ ישראל שווה נצרות. נכון? זה מה שאנחנו רואים במציאות. כן? אז זה אומר, וזה בא מהרצון להפר ברית בשר. ברית הבשר זה ברית המילה. הנצרות איננה מאמינה בכוחה של המילה. למה אנחנו עושים ברית מילה? כי אנחנו מאמינים שאפשר לקדש את הבשר. הנצרות אומרת, הבשר מתמה. כל העניין של, במיוחד האישות, יצר המין, כל הדברים האלה זה רע באופן מהותי. ולכן אל תחפש שם הקדושה, אין ברית מילה. ולכן הם מחפשים את הברית בעניינים רוחניים בלבד. זה בעצם דואליזם. זה בשורשו, זה כמו התורות הגנוסטיות, שאומרות שיש אל טוב, רוחני, ויש אל רע, גשמי. אז התפיסה הזאת, היא בעצם מולידה גם את המחשבה שאפשר להפריד את הברית בין שמיים לארץ, בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. כן, מה אתה רוצה? אתה מפחד לשאול את השאלה. רגע, תן לי להכין את הנשק. כן. כל מה שכתוב פה על הנצרות, מכילה. כן. גם יהודים עושים את זה היום. יש יהודים שמרימים דגלים שלא לעשות ברית מילה. יש יהודים שבועטים בתורה. כל מה שיש פה... כן, לא בשם היהדות. לא בשם היהדות. יש יהודים שלא עושים ברית מילה, יש יהודים שלא רוצים כל מיני דברים. הם לא עושים את זה בשם היהדות. כן, הנצרות עושה את זה בשם היהדות. כלומר, הנצרות אומרת שהיא ההמשך של התנ"ך. זה נכון. תמיד היו יהודים שעבדו גם עבודה זרה. אבל מה ההבדל בין עבודה זרה למינות? עבודה זרה, אדם עד עכשיו עבד את השם, יום אחד הוא שמע שבעבודה זרה זה חנות יותר טובה. עוזב את אלוהי ישראל, הולך לאלוהי העמים. נכון? זה יהודי שהולך לעבוד עבודה זרה. אבל יש בנצרות משהו אחר לגמרי. יהודי שנמשך אל הנצרות, למשל, מה הוא פוגש שם? לא, את היהדות. זאת אומרת, הנצרות באה בשם התוכן של היהדות ונותנת לו פרשנות אלילית. ולכן אפשר לומר שיהודי שנמשך אל הנצרות הרבה יותר קשה לו לפרוש, כי הוא מרגיש בבית שם. הוא לא מרגיש שהוא עזב. הוא נשאר. וזה הרבה יותר, אם כן, חודר לעומק הנפש, ועל זה אמרו שהמינות כל באיה לא ישובון. בגלל זה. אני לא מבין את השאלה שלך. מה? אתה שואל שאלה חדשה. האם היהדות היא סובלנית? היא סובלנית ביחס ליהודים שמתרחקים ממנה. לא, אני מרגיש שהיא מאוד סובלנית. הרי אתה מרגיש, אז זאת לא שאלה. אתה אומר עובדה, שאתה מרגיש שהיהדות היא סובלנית ביחס לעוזביה. ולימוד היא מנגחת תמיד את הנצרות. היא מנגחת את הנצרות. אני לא מבין את מה שאתה שואל, מסיבה פשוטה. אתה אומר שהיהדות תוקפת את הנצרות, והיא מגלה סובלנות כלפי יהודים מתרחקים. כן. אז אם כן, אתה רואה בזה סתירה. נכון.
אני לא מבין את זה בכלל. אני אסביר לך גם למה. אתה מדבר נגד הנצרות או נגד נוצרים? נגד יהודים או נגד כפירה? תקשיב לתשובה שלי. אני הבנתי מה שאני אומר. אבל תנסה להבין שגם אני מבין מה שאני אומר. יש כופרים ויש כפירה. יש נוצרים ויש נצרות. כמה דברים אמרתי עליהם יש? ארבע, יפה. כשאתה מדבר על הכפירה, היהדות היא תקיפה מאוד נגד הכפירה. והיא מאוד סובלנית כלפי כופרים. היהדות מאוד תקיפה נגד נצרות. היא לאו דווקא תקיפה נגד נוצרים. לכן אתה דיברת על היסוד האידיאולוגי, ואחר כך דיברת על האנשים. ולכן זה לא קרב זה אל זה. אוקיי? הבנת שהבנתי? תודה. הלאה. פה אנחנו עושים ניתוח לא של הנוצרים, אנחנו עושים ניתוח של הנצרות. כשאנחנו מנתחים את הנצרות, אנחנו נכנסים לכל עומק הבעיה שיש שם, ותוקפים כמו שצריך. אותו דבר לגבי הכפירה. אם אנחנו נעשה דיון על הכפירה, אנחנו נתקוף אותה כמו שצריך. אם אתה מדבר על האנשים, זה נושא אחר לגמרי. זה עניין של מדיניות, חינוכית וכדומה, זה לא קשור בכלל לנושא. בסדר? הדעה, גאולה תלויה בתשובה, לכאורה גם כן כופרת במוחלטות הברית. לא כן? זה הווה אמינה של הגמרא. יש הווה אמינה של הגמרא שהדעה הזאת כופרת בגאולה. במוחלטות של הגאולה. ובסוף הגמרא אומרת, לא, מעמיד עליהם מלך. כדי שיעשו תשובה. דברי הרמב״ם שמקורם בדברי אריסטו. שחוש המישוש חרפה היא לנו. מתאימים לגישת הנצרות יותר מאשר ליהדות? לא חלילה וחס. זה מתאים יותר לפילוסופיה, אבל לא לנצרות. הנצרות סבורה שחוש המישוש הוא הרשע. כלומר, הנצרות סבורה שהחומר והחושים המתלווים אל החומר, במיוחד הגופניים מאוד, הם הרע, הם השטן. הרמב״ם סובר שהגוף הוא ניטרלי. וזה חרפה לנו להתמסר לגוף. לא שהגוף הוא רע. אבל אם בין החומר לבין הרוח, האדם בוחר בחומר לבדו, הרי זוהי חרפה לו. וזה דבר אמיתי. הלאה. אז אני רוצה שוב לקרוא, אם תרשו לי, את הפסקה. רפיון ביטחונם של ישראל, שמתאמצת אמינות להרחיב אחרי כל ההבטחות ושבועות עליון, ובחירה אלוהית נצחית בהם להיות סגולה מכל העמים, הרי הוא סעיף, כן, מאיפה זה נובע, האפשרות הזאת לחשוב שהנברא חזק מהבורא, זה סעיף מסורי הגפן נוכריה של הפרדת רשות הגבוה. אותה הרשעה חושבת לאפר ברית בשר וברית הארץ גם יחד. המדמה בחולשתה הפנימית, כי הגוף וכוחותיו והעולם החומרי והופעותיו, בחירת האדם ורצונו בכל הרחב, הינם דברים מופרדים שיכולים לסכל את הצעת השם העליונה. ולפי זה, ותוכל לפי זה ברית עולמים להיות מופרת, על ידי סיבות צדדיות כחטות ישראל והתגברות הרשעה החומרית בעולם. איזה שטויות לחשוב שחטא יכול להפר ברית? חטא זה דבר מקרי, אומר המהר"ל. ברית זה דבר עצמי. איך המקרי יכול לבטל את העצמי? ולא ידעו ולא יבינו. בחשיכה התהלכו. כי אלוהי עולם השם עושה שלום ובורא רע. והכל עבדיו. כן, זה פסוק בישעיהו. יוצר אור ובורא חושך. עושה שלום ובורא רע, אני השם עושה כל אלה. זאת אומרת, ריבונו של עולם שולט בכל. ולכן גם חטות ישראל נלקחו בחשבון כשהקדוש ברוך הוא קראת ברית איתנו. הוא ידע עם מי הוא קוראת ברית. עם אנשים שעושים כל מיני שטויות. ואף על פי כן קראתי עם הברית. אז איך השטויות יכולים לבטל את הברית? ולא כאלה... חלק יעקב, כאלה לא כמו עבודה זרה. חלק יעקב מי זה? מי זה חלק יעקב? השם, נכון? כי יוצר הכל הוא. מה זה יוצר הכל?
הוא לקח בחשבון את הכל. וישראל שבט נחלתו, השם צבאות שמו. איפה זה כתוב בפסוק הזה? והעולם הגשמי, עם כל עומק הרשעה, המקננת בבשר, הכל קשור בתנאים שחקק בהם צור עולמים בעולמו, שהוא רשות היחיד, של יחידו של עולם אינו בלבדו. פה הוא רומז לזה מדרש בתנחומה, שאחד המינים שאל את רבי אבאו, אמר לו, אם אלוהיכם שומר שבת, אז איך הוא מוריד גשם בשבת? אסור להוריד גשם בשבת. אמר לו, הוא ברשות היחיד, יחידו של עולם, ואז הוא לא מוציא מרשות לרשות, כי הכל ברשותו. שימו לב לעומק השאלה. כן, הרי המין ששאל את רבי אבאו, סובר שלהעביר גשם מלמעלה למטה, זה לעבור מרשות לרשות. ואז עונה לו רבי אבאו, הוא ברשות היחיד. כן? זה העומק של התשובה. כן. לכן אומר שהוא רשות היחיד של יחידו של עולם. אגב, המפרשים שם שאלו שלכאורה התשובה של רבי אבאו היא טובה רק לאחת מ-39 המלאכות. מלאכת הוצאה מרשות לרשות. מה עם כל שאר המלאכות? הרי הוא מצמיח, שזה איסור זורע. והוא מבעיר, וכל מיני דברים, נכון? כל ה-38 מלאכות האחרות, איך הוא מתארץ את זה? אז העץ יוסף שמה עומנה, ענה לו בשביל מלאכה אחת, והוא הדין לשאר המלאכות. משכנע אתכם? לא משכנע, נכון? הוא אומר, יש בעצם שעוד 38 תשובות, והוא לא תארך להגיד לו. הבנת את הבעיה? מה? לא, יש לי תשובה. תן לי להגיד את התשובה שלי. כל מלאכה, חוץ מהוצאה מרשות לרשות, מה זה? זה הוצאה מן הכוח אל הפועל. למשל, אתה משקה צמח, אתה מוציא אל הפועל את כוח הצמיחה שלו, נכון? היה בכוח, עכשיו הוא צומח. ואצלנו, הכוח זה דבר שלא קיים, והפועל זה הקיים. כאילו זה יש מאין. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, גם הבכוח וגם הבפועל עומדים לפניו בצורה שווה. אין אצל הקדוש ברוך הוא הפרש בין מה שבכוח לבין מה שבפועל. את שניהם הוא רואה. אז כל הוצאה מהכוח אל הפועל אצל הבורא זה הוצאה מרשות לרשות. מרשות הכוח אל רשות הפועל. ברגע שתרצת את העניין של רשות היחיד, תרצת את כל המלאכות. בסדר? הלאה. כן. לא הבנתי. מבהיר, כן, זה הוצאה מהכוח אל הפועל. הכוח ההבערה. הרי האש שיוצאת מן העץ שאתה שורף, האש הזאת הייתה גנוזה בעץ. נכון? רק שזה לא יצא לפועל. הרי מה זה האש? זה פעולה אנרגטית. היא מצויה שם בתור אנרגיה פוטנציאלית, קוראים לזה בפיזיקה, נכון? טוב, הלאה. אז מה שאומר כאן, והעולם הגשמי, עם כל עומק הרשעה המקננת בבשר, אנחנו מודעים לכל הבעיות שיש בבשר. הכל קשור בתנאים שחקק בהם צור עולמים בעולמו, שהוא רשות היחיד, יחידו של עולם, אין עוד מלבדו, אפילו מעשה כשפים שמכחישים פמליה של מעלה. כן, למה, מה זה מעשה כשפים? כשפים? אומרת הגמרא, הם מכחישים. מה זה להכחיש? מה זה להכחיש? לא, לא. זה בעברית מודרנית. בעברית מודרנית, שאומר להכחיש, הכוונה לומר שזה לא נכון. להרזות, להחליש, לעשות כחוש. ברור? מכחישים, הכוונה מחלישים. פמליה של מעלה. ואפילו הכשפים, כן, שמכחישים פמליה של מעלה, בסופו של דבר אין עוד מלבדו. גם הם כלולים בחשבון שלו. כלומר, זאת מערכת שכוללת בתוכה גם את האכשלות שלה, גם הכשלים הפנימיים שלה, גם הם חלק מהתכנון. לפי המושג שאני טבעתי, כשל מתוכנן. אם אני מתכנן כישלון,
אם היה כישלון, זאת הצלחה. אבל אם הכישלון לא היה, זה כישלון. ונשמת ישראל, באור עליון זה, היא שרויה. כלומר, התפיסה של נשמת ישראל היא הכוללות הזאת. ממקור חיים עליונים הללו, היא מקבלת את שפעת חייה. על כן תורתו, תורת עולמים, ברית עולם לא תשכח, ולא תוכל שום הגברה חיצונית או רוחנית פנימית לעבור את פי השם ולסור מחוקותיו חוקות עולמים. ומקור הגבורה והעוז, גם זה שמתגלה בכבישת החיים מתוך אוצר גבורת אל השם, יוצר עולמים, היא לקוחה. ולהגשים, כלומר גם ההתגברות על היצר הרע וכל כל הגורמים המתנגדים, גם זה מאת השם. אפילו יצר הטוב, גם יצר הטוב זה מאת הקדוש ברוך הוא. מה שכתוב? היכולת. ולהגשים ולגלות בחיים ובמעשה, תוצאת תורה עליונה זו, קרואים אנו לאורו של משיח. מה זה אורו של משיח? זה הערה של העתיד בתוך ההווה, שיתנוצץ מכל העברים. מכל מסיבות החיים, מכל הבחירות, מכל העצות, מכל משטרי הטבע, מכל ההשכלות ומכל הקדושות, מכל הניסים ומכל הנפלאות, והעני הרוכב על החמור בעצמו עם עני נשמיה כבר אינה שעתה. מובן? הלאה. מה לא מובן? נכון, מכל העברים. הוא אומר, איך אורו של משיח הולך ומתגלה? דווקא מתוך הכוללות. והכוללות כוללת את כל מסיבות החיים, ולא רק מה שאתה, בשליטה העצמית שלך, יכול לפעול. זאת אומרת, זה כולל גם השטויות של הטיפשים, וגם הרשעה של הרשעים, וגם האינטרסים של הכלכלנים, וגם היצר הטוב של הצדיקים. כל זה מגלה בסופו של דבר אורו של משיח. זו תפיסה כוללת, לעומת התפיסה המפורדת של הנצרות. כלומר, מה עושה כאן הרב קוק? הרב קוק כאן בעצם בפסקה הזאת, קושר בין התפיסה הפירודית בין הרוח לחומר, בין היצר הטוב לבין היצר שמצויה בנצרות, התפיסה הפירודית הזאת, יש לה השלכה תיאולוגית, האפשרות של הפרת הברית של עם ישראל, ולעומת זה, התפיסה האחדותית של היהדות שטובעת את גילוי אורו של משיח מתוך כל מסיבות החיים. ולכן, צריך שהעני הרוכב על החמור יבוא יחד עם ענני שמיה כברינה שעתה. מי זה עני ורוכב על חמור, אתה שואל? לא, למה הוא לא קורא לו עשיר הסוס? מה זה עני על חמור? למה עני על חמור? זה פסוק בספר זכריה. הנה מלכך יבוא לך, אני ורוכב על חמור. אבל למה מתארים את המשיח בתור מסכן? מצד שני, בספר דניאל, לא בספר זכריה, מתארים את המשיח בתור וערו עם ענני שמיה כבר אינה שעתה. נכון? זאת אומרת שמתארים אותו בתור דמות אילאית, עם ענני שמיה כבר אינה שעתה. נכון? לא יצר טוב יצר. זאת אומרת שהמשיח יכול לבוא דרך מסיבות נמוכות של עני ורוכב על חמור, הוא יכול לבוא מתוך מסיבות עילאיות של אם אני נשמיה כבר אינה שעתה, ואומר הרב קוק שבעצם זה שני צדדים של אותו התהליך. זה לא או, זה שני צדדים של אותו התהליך עצמו. לכן כשאנשים אומרים איזה מין גאולה זאת, אין, זה דברים דפוקים, אתה אומר זה אני ורוכב על חמור. אחד אומר, וואה, אני רואה גאולה ניסית. זה, אם אני נשמעיה כי ברנה שאתה. מה? איפה הוא כותב את מה? פה. כן, והעני הרוכב על החמור, בעצמו, אם אני נשמעיה כי ברנה שאתה. אז לכן אמרתי את זה, כי זה מה שקראנו. בסדר? טוב. מה זה וערו עם ענני שמיה כבר אינה שעתה? קראתי את זה בערך 5 פעמים ולא תרגמתי. לא, כי הסברת
יפה. בסדר. אוקיי, הלאה. מה, אתה יכול להסביר? יש משהו ש... לא, פשוט חשבתי שאולי... טוב, ברור שהרמית ברורה לך, וזה בעיה. לא, אז למה לא שאלת? טוב, אמנם בסוגיה של הרע, כבר הלכו נימושות, אך נשמח לשמוע את דעת הרב. הרב אמר שמקור הרוע עצמו הוא גם בקדוש ברוך הוא. השאלה התיאולוגית שמתעוררת ניכרת. יוצא אם כן שהקדוש ברוך הוא כלול גם מרע? התשובה תהיה בסגנון שהוא לא באמת רע? אני לא מבין. לא כתוב שהשם הוא רע. כתוב שהוא עושה רע. בורא רע. אז אני לא מבין. איפה אמרנו שהשם הוא רע? אלא הרוע והטוב באים מאיתו. נכון. מה זה משנה? הרי אין נפקא מינה מה יהיה לעתיד לבוב. זה לא משנה כלום ממילה. למה קראתי ממילה? אפשר שאתה יקרוא ממילה. וכיוון שהוא אמר לעתיד לבוב, אז אני חשבתי שהוא מתגבל למקום. אז מילה, גם שהוא אמר ממילה, חשבתי שצריך לקרוא ממילה. אני לא מבין, זה לא משנה מה יהיה לעתיד לבוא? ודאי שזה משנה מאוד. אנחנו רוצים לדעת אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה. האם עמלנו לא לשווא? האם ביתנו לא יחרב? ואיך נדע, אם שם לא להריק עברו חיינו? זה דבר חשוב מאוד. אין דבר יותר חשוב לכאורה מן העתיד. כן? נכון. אבל לכאורה פה אומרים שזה יהיה גם וגם, אני לא יודע מה שהוא שואל, אבל הוא אומר מה יהיה לעתיד לבוא, זה מאוד חשוב בשביל להיות אופטימיים. כשאנחנו רואים את כל הסבל העולמי, אם אנחנו חושבים שהסבל הזה הוא המצב הקבוע, אז אנחנו לא מבינים את המשמעות בכלל של עולמנו. אם אתה יודע שיהיה טוב, זה נותן משמעות לכל מה שקורה גם עכשיו. איך אומר הרב קוק בעולת ראייה? רק הידיעה שבסוף יהיה טוב, זה ממתיק את כל מרורות החיים. אבל אם אתה חושב שבסוף לא יהיה טוב, אז בשביל מה כל המרורות האלה? כן. יש כאלה שטוענים שהם לא יודעים שיהיה טוב, אבל הם מאמינים שיהיה טוב. כמו אתה אומר, אתה... שזה נגיד, פרנקל אומר, ובלם חפש משמעות, שהשם הוא אומר, שהשם הוא מגיש את זה, שיש להם של סבל, אבל שהסבל להם של הפתימות שבאחריו. תפיסה אחרת שאומרת שלסבל עצמו, כן? יש משמעות בפני עצמו, כסוג של חישול עצמי, זה גורם לאדם להגיע להבנות עמוקות כלשהם, אני מבין, אבל אין פה לכאורה סתירה, אני אגיד לך גם למה. בגלל שאם אתה אומר שיש משמעות לסבל גם עכשיו, שהסבל הוא חלק מהקיום, ובלי הסבל אין קיום, אז יוצא לפי זה שהסבל הוא לא כזה סבל. הוא כבר קיבל משמעות. כן? אתה מבין מה שאני אומר? ברגע שאתה נתת משמעות לסבל, הוא הפסיק להיות אבסורדי. ואז אני יכול לתאר לעצמי שכל זמן שאני זקוק, שאני בקטגוריית קיום כזאת, שכדי להרגיש את הקיום אני צריך איזשהו סבל, אני יכול מתוך זה להגיע גם לעתיד שבו לא אזכה גם לזה. אוקיי? אז כך שזה לא או-או, שתי התפיסות. כן. בבקשה. אז יש פה סתירה בין ירמיהו לישעיהו. שישעיהו אמר, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. מצד שני, ירמיהו אמר, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. אז לכאורה, ירמיהו סותר את ישעיהו. עד כאן שאלתך? כן. תשובה. ירמיהו דיבר על הרעות והטוב שהאדם עושה, וישעיהו דיבר על הרעות והטוב שהשם עושה. מה שתלוי באדם, לא מעט השם הוא.
נכון? ולכן ממשיך ירמיהו שם, מיד אחר כך, הוא אומר, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה. כיוון שזה תלוי בנו, אז אנחנו יכולים לתקן. כך הסביר הרמב״ם בפרק שמיני של ספר שמונה פרקים. כן. ודאי שזה דואליות. האדם הוא לא אלוהים, אתה יודע? כן. ויש בחירה חופשית לאדם. רק שמה שאומר הרב, שאם כל הבחירה החופשית של האדם, אין זה מורד בבורא. זה הכל. פרק י'. פרק י' הוא המשך של פרק ת', והוא מבאר בצורה מובנית, שיטתית, את העיקרון שהוזכר רק בדרך אגב בפסקה ת'. כנסת ישראל שואפת לתיקון העולם בכל מילואו, לסליחה מקורית מטהרת, שבאה לא רק מישועת נפש האדם והטבת רצונו מצד עצמו, שבזה צריכים להיפגש בביטור ובמידת חסד מיוחדה, בלא התקללות עם כל המידות כולן, ולא שיקול של עוז וצדק ומשפט, כי אם תיקון כולל לסיבת החטאים. פירוש הדבר. הנצרות רצתה לגאול את נשמת האדם. כלומר, הנצרות שמה לב שיש בעולם הרבה רע. אבל יש נקודה אחת בתוך העולם הרע הזה, שניתנת לתיקון, וזה נשמת האדם. ולכן ישו בא לגאול מבחינתו את הנשמות. חבל, הוא אומר, שהנשמות הולכות לגהינם, אז אני המצאתי איזושהי דרך להציל את הנשמות מן הגהינם, וכל השאר ילך פייפן. אבל הנשמות לפחות ינצלו. בסדר? זאת היא העמדה של ישו. נכון? מה עם הפוליטיקה? ישו אמר לרבנים, הלך לרבנים בסנהדרין, אמר להם, אתם הרבנים מצפים לכך שיבוא בן דוד כדי לגאול אתכם מן השלטון הרומאי, ואני לא באתי אלא לגאול את הנשמות. כלומר, פוליטיקה לא מעניין, אני רק תוירה. אמרו לו הרבנים, היו רבנים נורמליים מאוד, אמרו לו, מעניין מה שאתה אומר, אבל אתה בחוץ. צא בחוץ. נכון? למה? כי אמרו לו, אתה לא רוצה לתקן את הכל, אתה רוצה לתקן רק את הנשמות. יותר מזה, לפי היהדות, הנשמות לא צריכות תיקון. הנשמה היא חלק אלוה ממעל, היא טהורה מלכתחילה. מה שכן צריך תיקון זה העולם הזה. הפוך. יש פה כמה שאלות. אבל זה למי שרואה שהמציאות לא טובה כעת. אבל לא כן הדבר. הכל נפלא כמו שהוא היום, ולא משנה כלום העתיד, כגון רב הלל בגמרא. כלומר, אתה אומר שהכל זה בסדר. אני מציע שתקיים שיחה של 10 דקות עם עובדת סוציאלית מצויה. ואז תגיד לי אם הכל טוב ונפלא. האמירה הכל נפלא היא אכזריות ורשע, שאין כמו להגיד שהכל טוב. זה אדם שסותם את העיניים מן הסבל העולמי האדיר, מיליארדי הליטרים של דמעות שנשפחות בכל יום, ואתה אומר הכל נפלא. אתה לא מתבייש? הלאה. דומני שלא ניתן להסתפק בתשובה שהרע נברא. שכן דווקא לפי גרסת התפיסה האחדותית, אין חיץ אמיתי בין הבורא והנברא. זאת ועוד. כל בריאה יוצא מן הכוח אל הפועל, ולפי זה הרע עצמו היה בכוח אצל הקדוש ברוך הוא עצמו. טוב, יש פה שני דברים. לפי התפיסה האחדותית שאין חיץ אמיתי בין הבורא והנברא, אז גם אין חיץ אמיתי בין הטוב והרע. ואז יוצא שהרע הוא לא ממש רע והטוב לא ממש טוב, אלא זה קטגוריית מציאות עליונה יותר, שצריך להגדיר אותה אחרת. אבל כל הזמן שאתה מדבר על הבחנה בין טוב לרע, אתה כבר לא בתפיסה האחדותית. עכשיו, לגבי הטענה שכל בריאה יוצא מן הכוח אל הפועל, היא לא הוצאה מן הכוח אל הפועל של העצמות האלוהית חלילה. אלוהים הוא לא חומר יולי שאתה מוציא אותו אל הפועל, כמו בתפיסה הנאו-אפלטונית, אלא זה הוצאה מן הכוח אל הפועל של המציאות, של היש, אבל לא של האלוהות, שהיא למעלה מן ההגדרות האלה. טוב, הלאה. כן, בבקשה. לגבי החריפות שלי, אתה לא מתבייש, זה היה כדי לזעזע את השואל. לפעמים צריכים לזעזוע. כן, בבקשה. כנסת ישראל
מה זה כנסת ישראל? כנסת ישראל, נא להביט בבקשה לרגע אחד בעמוד קוף משהו. רגע. קוף למד ח'. עמוד קוף למד ח', פסקה א'. תהיתי? כנסת ישראל היא תמצית ההוויה כולה, ובעולם הזה נשפע תמצית זו באומה הישראלית ממש. אז אם כן, מדובר, יש הבחנה אצל הרב קוק בין שני מישורי קיום, ההוויה והמציאות. בהוויה הפשוטה, מה שנקרא, הכל אחד. ויש להוויה הפשוטה שבה הכל אחד מרכז. המרכז הזה אנחנו מכנים אותו כנסת ישראל. זה מעבר להיסטוריה, זה מטאפיזי לגמרי. זה כמו שכתוב במדרש, חיה אחת עומדת באמצע הרקיע ושמה ישראל. כלומר, יש באמצע הקוסמוס איזה מין הוויה כזאת, שנקראת ישראל, כוח חיים. אותו כוח חיים אחר כך מתגלה במציאות. מה זה המציאות? זה ההיסטוריה. בהיסטוריה אנחנו מופיעים כנקודה בין הנקודות. ההוויה זה ההוויה הפשוטה, האחדות המקורית. ודאי, כנסת ישראל זה לא עם ישראל, זה שני דברים שונים לגמרי. זה לכאורה כמו הנשמה שבגוף האדם, לא עד הנשמה שלו. זה אפילו לא, זה מעבר לנשמה, זה כמו החיה. כן? נפש רוח נשמה, חיה. זה דבר משהו אחר. טוב, מה? האחדות המקורית, הכוונה, ההוויה כישות אחת. אלו חילוקים. כן. כן, זה לא שאיפה שלי או שלך. כן, אפילו גם לא של נשמת האומה. זה משהו הרבה יותר גבוה. יפה. זאת שאיפה כזאת, כן. יש הרבה צרות. אבל זה בעיניים העברות שלנו כבני אדם, או שאנחנו לא מאמינים שריבונו של עולם יודע מה שהוא עושה. אבל זה העיניים שלי, העיניים העברות. זה מה שיש לי. כן? אין לי עיניים אחרות. הוא אומר, זה שיש רע, אתה רואה הרבה סבל, זה בעיניים שלנו, העברות. בסדר, זה מה שיש. לא, הכל לטובה זה בדיוק מה שאני אמרתי. הכל לטובה. מה שהשואל טען זה שהכל טוב. כל דאביד רחמנה, לטב אביד. כלומר, כשאתה אומר, או גם זו לטובה. כשאתה אומר, זו, סליחה, גם זו לטובה. זו, למה זה אומר? הרע, אלא לטובה, מעולם לא מצאנו, מה? תחליט, בסוף יהיה טוב, יכול להיות שרטרואקטיבית תתפתח לך ממד של עין עליונה שרואה איך שהכל היה מצוין, כולל הכנסת התינוקות לקרמטוריום, בבקשה, אבל בינתיים אתה לא יכול להגיד את זה. הרבה אנשים הגיעו לכפירה בגלל אמירות כאלה. טוב, הלאה. אז כנסת ישראל, אומר הרב, שואפת לתיקון העולם בכל מילואו. לסליחה מקורית מתארת. כלומר, בניגוד לנצרות, שסבורה שהדבר היחיד, הריה. האמת שאני עומד בשיטתית מסיעה, בשיטתי מסיבה פשוטה, שאני מאמין בשם. דילמה, השם לא עושה טעויות בניהול עולמו, הכל טוב בגדול. זה שלמות שאין כמותה, זה נכון, יש הבדל בין בגדול לבין בקטן. בגדול, הכל טוב והכל לטובה, איך שתרצה. בקטן, לא. נכון? למשל, כואב לי בציפורן הזאת. אז בקטן זה כואב לי. השואה זה גם בגדול, לא, יש מדרגות של גדול גדול. בסדר, מה אתה אומר? לגבי מה שהיה שם עם מחשמו, זה לא היה טעות של החכמים שהם נגלו אותו, כי לדעתי איך שאני רואה את זה, הבחור רגיש. אתה שואל במובן האישי. במובן האישי, האם טיפלו בישו כמו שצריך? כן, אולי... הגמרא אומרת שלא טיפלו נכון. אז בעצם היהדות הולידה אותו.
נכון. הרבנים הולידו אותו. נכון, נכון, נכון. אז אתה אומר שיש אשמה גם לרבנים. בסדר, אנחנו נדון בזה כשנגיע בפרק חלק לסוגיה של ישו. הגמרא אומרת את זה, מה שאתה אומר. כן, כן. עכשיו, זה לא אומר, אבל שוב, אתה עובר כאן מהמישור של הנצרות למישור של האיש. אבל המישור האישי לא מעניין אותנו כאן. אנחנו... זה חשוב, אבל זה לא הנושא. הנושא כאן אנחנו דנים בנצרות כדעה. כדעה, כתופעה. ואותה אנחנו צריכים לנתח ללא משוא פנים. אחר כך אתה שואל, הבחור הזה מסכן, חבל שלא דיברו איתו יפה, צודק. אבל זה לא הנושא, אתה מבין? שוב, אתה מה עובר? מדעה לאנשים. כן, כן, אותו דבר. כל פעם שאנחנו דנים בדעות, אנחנו צריכים לדון בדעות מצד עצמם, ולא לחשוב מי הם נושאי הדעה. כי אז מתוך רחמנות על האנשים, אנחנו לא נברר את האמת. אנחנו לא מרחמים על אנשים, כן? אנחנו עסוקים בבירור האמת. אחר כך, מה עושים עם המסכן הזה שהרבנים לא דיברו אותו יפה? זה סיפור. בסדר? טוב, הלאה. כן, לא, לא לבלבל בין המישורים. אז איפה היינו? כנסת ישראל שואפת לתיקון העולם במילואו, לסליחה מקורית מטהרת שבה לא רק משועת נפש האדם. והטבת רצונו מצד עצמו. שבזה, כדי להגיע לזה, מה צריך לעשות כדי שבני אדם יהיו יותר טובים? אתם יודעים מה צריך לעשות? אהבה. הרבה אהבה. אתה נותן אהבה, חסד, חמלה, קצת דמעות, קצת ריכוך הלב, אתה עושה את האנשים יותר טובים. נכון? זה בדיוק מה שהנצרות עושה. זה בדיוק מה שקרה לו. זה מה שלא עשו לו. בדיוק. הוא היה זקוק לאהבה, לא נתנו לו, זרקו אותו לכלבים. נכון, חוץ מאיזה פדיחה של אמא שלו, חוץ מזה. כן. אבל, זאת אומרת שבעצם זה מה שהנצרות מציעה, היא רוצה לתקן את העוולה הזאת. שבזה צריכים להיפגש בוויתור, ומידת חסד מיוחדת. בלא התקללות עם כל המידות כולן, ובלא שיקול של עוז, צדק ומשפט. זאת נקודת החולשה המוסרית של הנצרות, שהיא סבורה שהצדק איננו חלק מהמוסר. המוסר הוא החסד, הצדק הוא קצת רע, חלק מהרע. כן? זה חודר גם לשיח של הקצונה הגבוהה והזוטרה בישראל. כשבמלחמת לבנון השנייה, שמעתי קצין אומר, אנחנו צריכים לפעול כדי לשמור על האיזון בין המוסר לצורכי הביטחון. שימו לב לביטוי, לשחיתות שיש בביטוי הזה. המוסר זה להיות רחמן, צורכי הביטחון זה רע. אבל אנחנו קצת מלוכלכים, קצת טובים, קצת טובים שאנחנו עושים חסד עם האוכלוסייה האזרחית, קצת רעים שאנחנו הורגים אנשים. כן? כלומר, הצדק לא נכלל בתוך המשימה המוסרית. אמר מוסר וצורכי ביטחון. שים לב להבדל. המוסר נמצא רק בצד אחד של הערכים, מה שמרחם. אבל הצד שבו אתה צריך להרוג אנשים, לא כלול במוסר. בעצם אני רשע בזה שאני הגנתי על המדינה. זה בעצם מה שנאמר שם. לא מה שאתה אמרת, מה שהוא אמר. כי כשאתה עכשיו מלמד, זה נשמע אחרת, אבל כשעמך ישראל שומעים את זה ברדיו, אני אומר לך, אם הייתי שומע את זה ולא לומד את זה, הייתי מסכים איתו, זה נשמע בומבסטי, נשמע יפה, מוסר. נכון, בשביל זה אנחנו לומדים, הלו. כן. טוב. לפי מה שמובן מכל התורה, תראה, אם זה הכל היה מובן, אז הייתי מובטל. הייתי עכשיו מחפש עבודה במשהו אחר. הפחות, הניחו לי מקום להתגדר בו. לפי מה שמובן מכל התורה, זה חלק מהחסד. לפי מה שמובן מכל התורה, זה שיוכר ויתקדש שמו של השם, אז האדם נראה כשורש אוניברסלי אוטופי. אז מדוע אני צריך, צריכים אני או אנו להיסגר בתוכנו? אם אני מבין אותך נכון, אתה שואל שאנחנו צריכים לקדש שם שמיים בעולם כולו,
ואתה שואל למה אנחנו מסתגרים בתוך עצמנו. אם אני הבנתי איכשהו את השאלה שנראה לי קצת מבולבלת. התשובה היא שזה נושא מאוד מאוד חשוב, אבל איננו הנושא הנלמד כעת. ולכן אנחנו לא נענה על זה. הרי כל יציאת מצרים מטרתה שפרעו יכיר בשם וישוב בתשובה. נכון. האם בעצם התפיסה של החסידות כהכללה קצת גסה, להתעלם מהרע, אמנם אינו מתאים למידת האמת, אך כנראה מתאים לאותן נשמות חסידות, ואולי אותן נשמות לא יכולות להתמודד עם המציאות הרוע. כן, זה אני יכול להבין. יש לפעמים הדגשות. מסיבות חינוכיות, אתה לפעמים מדגיש ממד מסוים ולא ממד אחר. אבל כאן אנחנו עסוקים לא בצרכים של אנשים, אנחנו עסוקים במשהו יותר אכזרי, בבירור האמת. נכון? שזה גם חשוב. כי זה לא מתחשב עכשיו בצרכים הנפשיים של האנשים. בסדר, אבל הפעולה היא אכזרית, נכון? מישהו נגיד זקוק לכריתת איבר. אז אתה לא תגיד, מתוך רחמנות אנחנו לא נכרות. אנחנו נכרות, זה דבר אכזרי, אבל מה זה הכרחי? הלאה. כנסת ישראל, אז אני חוזר פה למשפט. כנסת ישראל שואפת לתיקון העולם בכל מילואו, לסליחה מקורית מתארת שבאה לא רק מישועת נפש האדם והטבת רצונו מצד עצמו, שבזה צריכים להיפגש בוויתור ומידת חסד מיוחדה, בלא התקללות עם כל המידות כולנו ולא שיקול של עוז צדק ומשפט, כי אם, למה אנחנו שואפים? תיקון כולל לסיבת החטאים. כלומר, אנחנו לא רוצים לומר, יש חטא, בוא נחפר על החטא, אלא בוא נבטל את סיבת החטא. כן, מה שנקרא חוק הטהרה, העברת רוח הטומאה על ידי שמו של משיח שקדם לעולם. פרה אדומה מחפרת. כלומר, מה זה היסוד של פרה אדומה? שאפשר לבטל את המוות בכלל. שלום הרב, איך מסבירים שלא מתעסים במסכנים הפרטיים שעושים טעויות או שנגרם להם ליפול בטעות, אלא רק בשיטות ובדעות הכוזבות? הרי אמינות והרשע הם חלק מהתוכנית הכללי ונצרכים למהלך הכללי, ולכן הן מבחינת גזרות, ולא כן האנשים הפרטיים שהם כן חופשים לבחור, תודה. לא, אני לא נגד לטפל בעניינים, במסכנים הפרטיים, כמו שאתה קורא להם. אלא, השאלה היא מה הנושא שאנחנו עסוקים בו כעת בלימוד הפסקה הזו. בפסקה הזאת אנחנו עסוקים בבירור נקודה של אמת, זה הכל. אחר כך אנחנו נעסוק בפסיכולוגיה, זה יבוא, אבל לא עכשיו. כן? מותר לחלק נושאים, לא? הקדוש ברוך הוא יכול להגיד גם זכור וגם שמור ביחד, אנחנו לא. טוב, הלאה. אז פרה אדומה. מה זה פרה אדומה? פרה אדומה זה הפעולה של שיבה אל מקור החיים כדי לטהר. כן. זאת אומרת, עוד לפני שיש עולם, כבר יש כבר כל התיקונים הנצרכים לעולם. כן, זה כמו תשובה קדמה לעולם. כלומר, העולם יעשה טעויות, צריך מראש, אם אתה בורא את העולם, שתהיה אפשרות של תיקון. לכן תשובה קדמה לעולם. גם שמו של משיח קדם לעולם. זה כתוב במדרש רבה, נכון? ששמו של משיח נברא לפני בריאת העולם. זאת אומרת, שמו, המגמה המשיחית. המגמה המשיחית שהיא פונה אל העתיד, היא כבר מראש מסודרת. בניגוד לברגסון, שאמר שהכל מתחיל מה שנקרא הדחף החיוני, שהכל מתחיל מן ההתחלה, אבל אתה לא יודע לאן. ביהדות זה בדיוק הפוך. הסוף זה המטרה המגנטית שמושכת את החיצים אליה. משחק מחור בעברית. כן, עכשיו, לגבי פרה אדומה, אני רוצה להבין קצת מה זה פרה אדומה. פרה אדומה זה מתמודד עם העובדה שיש מוות בעולם, נכון? והמוות מטמא. מובן שהמוות מטמא. אין לך דבר יותר גרוע מן המוות, זה ההיעדר. אז מה הדבר שיכול לטהר? להחיות את המתים. אם תחיה את המתים, אין טומאת מת. נכון? איך עושים את זה? לוקחים פרה. פרה זה בעל החיים הגדול ביותר שיש בעולם המיידי של החברה החקלאית העתיקה. נכון? אז מה בעל החיים הכי גדול שיש לך? פרה. יכול להיות גם פר, נכון? אבל פרה זה יותר חי מפרה. בסדר, פרה זה יותר חי מפר. למה? כי עתידה לכלול בתוכה עוד איזה ולד. אז כי היא פרה ורבה, נכון? כלומר, זה הרבה חיים. צריכה להיות אדומה. אדום, זה הצבע של החיים. היא צריכה להיות תמימה, בלי פגדים, אשר לא עלה עליה עול, ו...
לוקחים את כל הפרה הגדולה הזאת, עוצמת החיים הזאת, ולוקחים תולעת שני. תולעת שני זה גם אדום, זה הכי קטן בעולם החי. ולוקחים את ארז, שזה הצומח הגדול ביותר, ואזוב, שזה הצומח הקטן ביותר. שורפים את הכל, עם האור, עם הפרש, הכל. כלומר, כל החיים האלה הופכים להיות אפר. לא נשאר כלום. חוץ. והאפר זה יותר גרוע מאפר. כי האפר עוד איכשהו אפשר לגבל. אפר לא בר גיבול הוא. זה פירוד המוחלט. עכשיו, יש לי שאלה. ממה אדם מורכב? אדם מורכב מכלי חרס, שזה הגוף. אנחנו כלי חרס. אבל יש בתוכנו מים חיים, שזורמים כל הזמן. זה הנשמה. נכון? אנחנו עשויים מכלי חרס ומים חיים. אתה לוקח את שורש המוות הזה, כן? מה שנשאר מן החיים, שם בתוך כלי חרס על מים חיים, ועושה תחיית המתים. נכון? ולכן זה מחיה. מובן? אז זאת אומרת, אנחנו חוזרים אל שורש החיים כדי לטהר מן המוות. מה? מה שלמה לא הבין אם ככה? הרי אני הסברתי עכשיו תוך 30 שניות בערך, כי גם לא הפרעתם. כן, התשובה היא ששלמה אומר, אמרתי יחכמה. יחכמה, זאת אומרת ששלמה הבין, הבין אפילו יותר ממה שאני אמרתי. ואחרי כל מה שאנחנו אומרים, והיא רחוקה ממני, מה רחוקה ממני? כי אנחנו לא מבינים איך המוות הופך לחיים, והחיים הופך למוות. רק אנחנו יודעים שאם אנחנו חוזרים אל שורש החיים, יש תיקון. אז מה זה אומר? זה צריך הרחבה וללמוד את כל הפסקה, מה שבלתי אפשרי כיוון שהגיע מבזק. שלום.